מכל האנשים שהשתתפו כאן היום, מהתעשיינים השונים, ראשי הרשויות, מיזמים ויזמיות, שבאמת כולנו מעוניינים לקחת חלק ביצירת עולם ירוק יותר ועתיד בריא יותר לנו ולילדים שלנו. חלק מהבעיה אולי שעלתה כאן במהלך היום, זה שהרבה מהפתרונות האלה כרוכים בעלויות הקמה, בקפיטל קוסט גבוהים. חלק מהפתרונות האלה כרוכים באולי זמני יישום ארוכים במיוחד של שנה או שנתיים לפחות במקרה הטוב. חלק מהם תלויים ברגולציה משתנה שה-ROI בגללה לא מובטחת, וחלק מהם, אם נודה באמת, אולי גם לא הכי ירוקים, ואנחנו כאן בוועידת סביבה. אז שמי ליה ורל, אני מנהלת סים פאור ישראל, ואני כאן בשביל לספר לכם על איך אתם יכולים להניב רווחים על ידי יצירת רשת חשמל ירוקה יותר, אמינה יותר, על ידי השתתפות בהסדרי ניהול ביקושים. אז קצת עלינו. סים פאור היא חברה גלובלית שמספקת פתרונות תוכנה ליצירת רשת חשמל ירוקה יותר. אנחנו מאמינים שמשבר האקלים הוא המשבר הגדול ביותר של הדור שלנו. אנחנו גם מאמינים שרשת חשמל ירוקה היא חיונית בשביל יצירת עתיד בר קיימא וירוק יותר לכולנו. ואנחנו דוגלים בזה ששימוש חכם וניהול חכם של נכסי אנרגיה באשר הם, בין אם הם יצרני חשמל ובין אם הם צרכני חשמל, היא חלק מהותי מהמעבר הזה לעבר רשת חשמל ירוקה יותר ואמינה יותר. עוד קצת פרטים עלינו. סים פאור פעילה בשש מדינות, אנחנו פעילים ברחבי אירופה, ששם אנחנו מספקים שירותי ניהול ביקושים לרשתות חשמל אירופאיות. אנחנו עובדים עם מאות מגוואטים ומאות צרכני קצה, מגוון צרכנים תעשייתיים, מסחריים, מוניציפליים, חקלאיים וגם ביתיים, ובאמצעות השירותים שלנו, הצרכנים שלנו מניבים מיליוני יורו בשנה מאספקת שירותי ניהול ביקושים ומצריכת חשמל חכמה. למה הם מניבים מיליוני יורו בשנה? בגלל שלאופן שבו אתם ואנחנו וכל אחד צורכים חשמל, יש ערך. יש לו ערך כלכלי למשק החשמל, ויש לו ערך סביבתי ליצירת רשת חשמל ירוקה יותר. ערך שגם אם אנחנו נרצף את כל המדינה בפאנלים סולאריים ונכסה את כל הגגות שלנו בפאנלים סולאריים, לא נוכל להימנע מהצורך החיוני שלנו בו, ואני אתייחס לזה דווקא דרך דוגמה חביבה מאנגליה. באנגליה כל המדינה מתיישבת לראות איזשהו משחק כדורגל גדול, משחק חשוב, מדליקים את הטלוויזיה בסלון, וכשיש מחצית או הפסקת פרסומות, מה קורה? כולם קמים בבת אחת מהטלוויזיה, ניגשים למטבח ומדליקים את הקומקום להכין להם תה בהפסקת הפרסומות. הדלקת הקומקומים הסימולטנית הזאת יוצרת כזה פיק בצריכת החשמל באנגליה, שרשת החשמל ממש נערכת ומתכננת את עצמה בהתאם להפסקות פרסומות של משחקי כדורגל ובהתאם למחציות של המשחקים. כי יודעת שבשביל פרק הזמן הקצר הזה תצטרך להיות מסוגלת לייצר עוד הרבה מאוד חשמל בשביל לעמוד בביקוש הזה, בשביל שכולם יוכלו לייצר לעצמם, להכין לעצמם את התה. אותו פרק זמן קצר ואותו שיא אחד בביקוש הוא שווה ערך לשתי תחנות כוח שצריכות להיות מסוגלות לייצר את המים החמים האלה עבור התושבים. מקורות החשמל האלה שמספקים לנו את הרזרבות אנרגיה לזמני הקיצון האלה של רשת החשמל, הם מקורות האנרגיה הכי עיקריים שלנו ומהמזהמים ביותר שלנו. וזה לא קורה רק בשביל הפסקות בזמן משחקי כדורגל, זה קורה גם בימים מאוד מאוד חמים בשנה, שאנחנו צריכים לעמוד ב-CA ביקוש ב-2 בצהריים באוגוסט. זה קורה גם בימים שהרשת נמצאת תחת תחזוקה ואולי יש איזושהי תחנת כוח שנמצאת בשיפוצים או שיש לה איזושהי תקלה. זה קורה גם בימים שבהם עוברת פשוט מערכת עננים מעל איזשהו שדה סולארי ופתאום יש איזו תניחה ביצור של השדה הסולארי. רשת החשמל זקוקה לרזרבות אנרגיה בשביל שהיא תוכל לספק לנו אנרגיה בצורה אמינה ויציבה. עלויות הרזרבות האלה היום בישראל מסתכמות לפחות לשנת 2017 ב-284 מיליון שקלים. זה הכסף שהולך רק למקורות שמאביב לנו איזושהי רזרבה לאותם רגעי קיצון שדיברתי עליהם. ומי מספק לנו את כל הרזרבות האלה? אותם מתקני ייצור קונבנציונליים, מזהמים ויקרים. זה אותם פיקרים שאנחנו הולכים ומקימים עוד ועוד כל שנה, מתקנים שמבוססים על גז, גנרטורים לגיבוי שפועלים על דלקים מזהמים, וכל זה עולה לנו המון המון, רק בשביל השעות הבודדות בשנה, שאנחנו צריכים את העוד קצת הספק הזה. אין לי פה את המספרים אפילו, אבל רשות החשמל מעריכה ששיא הביקוש בישראל יעלה מבערך 13 גיגוואט שאנחנו נמצאים בו היום, ב-2030 לבערך 19 גיגוואט, ומתוך ה-19 גיגוואט האלה, גיגוואט אחד, אנחנו נצטרך אותו רק למשך 30 שעות בשנה. כלומר, קרוב ל-5% משיא הביקוש שלנו הוא רק לשעות בודדות בשנה, ובכל זאת אנחנו הולכים ומשקיעים כסף בלהקים עוד תחנות כוח ועוד מתקני ייצור שמבוססים על דלקים מזהמים. אז מה הפתרון? יש איזשהו משפט בברנז'ה הירוקה שהקילוואט הירוק ביותר
הוא הקילוואט שלא נצרך. וכאן גלו מהערך שלכם כצרכני חשמל. חלק מכם בטח כבר צורכים חשמל בצורה שמטיבה עם הרשת. אולי אתם הפעלתם כל מיני אמצעים או פתרונות להתייעלות אנרגטית אצלכם במתקן. השקעתם בטח הרבה מאוד כסף בשביל לייעל את התאורה שלכם או לשדרג חלק מהמתקנים בשביל באמת שיצרכו פחות חשמל. וזה טוב לכם כי בסופו של דבר חשבונות החשמל שלכם נמוכים יותר בסוף השנה ובסוף החודש. חלק מכם אולי גם מכירים את העוז, תעריפי עונה וזמן, שזה דרך של רשת החשמל לתמרץ אתכם להשתמש בפחות חשמל בשיא. באמת, אם אתם יכולים, אתם מסיטים את צריכת החשמל שלכם משעות הפסגה לשעות השפל, ויש שם פער בכמה אגורות עבור כל קילוואט שעה שצרכתם בשפל במקום בשיא. ניהול ביקושים זה משהו שהולך הרבה מעבר לכך. הקונספט של ניהול ביקושים הוא הקונספט של ויסות או התאמה של צריכת החשמל שלכם בהתאם לצורכי הרשת. והרשת מתגמלת אתכם על היכולת שלכם להתגמש בצריכת החשמל, אם זה עונה על הצורך של רשת החשמל ברגעי הקיצון שלה. לשם כך, באמת קיימים ברחבי העולם, ואנחנו פעילים בשירותים האלה באירופה, כל מיני הסדרים לניהול ביקושים, הסדרים שבהם רשת החשמל משלמת לכם, הצרכנים, על היכולת שלכם להתגמש בצריכת החשמל. בארץ יש כבר כל מיני הסדרים לניהול ביקושים, אבל באמת הם מאוד מאוד מצומצמים. ועד כה הם לא אפשרו למדינת ישראל לממש את מלוא הפוטנציאל שגלום בכם הצרכנים כדי להתגמש, כדי לספק את הגמישות שרשת החשמל כל כך זקוקה לה. משרד האנרגיה ורשות החשמל מכירים בעובדה הזאת, וכמו שאמרתי, הם מכירים בעובדה שצריך יותר ניהול ביקושים בשביל לעמוד בשיאי הביקוש החזויים לנו. ולכן סימפאור נבחרה על ידי משרד האנרגיה להוביל איזשהו מסלול לחדשנות בניהול ביקושים בשביל שיאפשר למקסם את הפוטנציאל שקיים בקרב צרכני החשמל במדינה. צרכני החשמל שיקחו חלק במסלול הזה לחדשנות בניהול ביקושים יוכלו להרוויח כ-5 שקלים על כל קילוואט שעה שהם יכולים להסיט בזמני הקיצון מהזמנים שרשת החשמל נמצאת במצוקה. כלומר, אותם 5 שקלים שזה פי עשרות מונים מעלויות החשמל שלכם. אז אתם יכולים להשתתף באופן פעיל במשק החשמל, ביצירת רשת חשמל ירוקה יותר, בהקטנת טביעת הרגל הפחמנית שלכם, בלי שום עלות מוקדמת מצדכם, ובלי שום פגיעה שוטפת בפעילות שלכם. איך זה קורה? סימפאוור, כאמור, מספקת פתרונות חומרה ותוכנה, פתרונות טכנולוגיים בשביל לגרום לזה לקרות. אנחנו מתחברים לכל מיני נכסי אנרגיה מבוזרים. נכסי האנרגיה יכולים להיות מערכות חשמליות שאתם צורכים אצלכם, מערכות אגירת אנרגיה וגם מערכות ייצור במקרים מסוימים. אנחנו בעצם מיישמים את פתרונות החומרה והתוכנה שמאפשרים למכשירים האלה להיות חכמים ומאפשרים למכשירים האלה לווסת את צריכת החשמל שלהם בהתאם לצורכי הרשת, בזמן אמת, לפרקי זמן קצובים, מבלי שנגרמת פגיעה לפעילות השוטפת שלכם. המערכות האלה שיכולות לספק איזושהי גמישות באופן הצריכה שלהם, זה באמת מערכות שאם עוצרים אותם לפרקי זמן קצרים, אולי לא נגרמת פגיעה בפעילות השוטפת שלכם. וזה יכול להיות מערכות כמו משאבות, דודי חימום מים, מתקני קירור, מתקני הקפאה, מתקני טיפול בשפחים וטיפול באשפה, מערכות אלקטרוליזה, מערכות אגירת אנרגיה ועוד ועוד. דוגמה אחת שאני יכולה לתת לזה היא מתקן לטיהור שפחים. יש כל מיני תהליכים במתקני טיהור שפחים שהמים עוברים במתקן. בין היתר אחד מהתהליכים האלה זה תהליך של טיפול עם בקטריות, תהליכים אירובים. ובשביל שהבקטריות האלה יוכלו להמשיך ולחיות, אז יש מפוחים שמחדירים חמצן לתוך בריכות חמצון. אותם מפוחים שפועלים בשעות שונות במהלך היום יכולים להפסיק את הפעילות שלהם לפרקי זמן של אפילו חצי שעה או שעה מבלי שהבקטריות האלה ימותו, כלומר אפשר להסיט את צריכת החשמל של מתקני הטיפול בשפחים או של חלק מסוים ממתקן הטיפול בשפחים באופן שמטיב עם הרשת כשהיא צריכה אותו, ואותו מתקן טיהור שפחים מקבל כסף על זה שהוא יוכל לצמצם את צריכת החשמל. אני עוד דקה מסיימת. רק בשביל לסבר את האוזן, מערכת שמשתתפת במסלול הזה יכולה, בהיקף של 1 מגוואט, יכולה להרוויח בין 125 ל-200 אלף שקלים בשנה. איך זה עובד? סימפאור מגיעה לכם למתקן ובעצם ביחד איתכם מזהה איזה מערכות גמישות יש אצלכם במתקן, איזה מערכות יכולות להשתתף בהסדרי ניהול ביקושים ומיישמת את פתרונות התוכנה והחומרה שאנחנו צריכים בשביל ליישם אותם. סימפאור תנהל את צריכת החשמל שלכם או תנהל את ההשתתפות שלכם בהסדרי ניהול ביקושים תחת ההגדרות והתנאים שלכם כדי לוודא שלא ייגרם שום נזק למתקן או לתהליכים השוטפים שלכם. ואתם כמובן מקבלים רווחים על זה שאתם יכולים לתרום ליצירת רשת חשמל אמינה וירוקה יותר.
אז בגלל שנגמר הזמן. נשמע שכולם כאן באמת מעוניינים לראות איך הם יכולים לקחת חלק ביצירת רשת חשמל ירוקה ובריאה יותר לכולנו. אם אנחנו עוד לא דיברנו במהלך הוועידה, אז קשו לנו בסוף המושב הזה, או במהלך ארוחת הצהריים. פרטי הקשר שלנו גם מצויים בתוך השקית והאוגדן שקיבלתם. אנחנו נשמח לחקור ביחד איתכם איזה מערכות גמישות קיימות במתקנים שלכם, ברשויות שלכם, בתאגידים שלכם, ולראות איך אתם יכולים להשתתף באמת בחוד החנית של יצירת רשת חשמל ירוקה יותר. תודה רבה.